שלום לכולם, בהרצאה הזו אנחנו רוצים להתקין קלי לינוקס לתוך וימוור, בשביל זה נפתח גוגל ונרשום קלי דאונלוד וניכנס לאתר גט קלי, נלחץ על וירטואל משינס ונוריד מכונה וירטואלית מוכנה של וימוור. שימו לב, זה לא דיסק התקנה, זאת מכונה שכבר מוכנה, רק תוריד אותה ותפעיל אותה, לא צריך לעבור תהליך של התקנה. החיסרון של זה שזה תופס יותר מקום, היתרון שזה כבר הכל מוכן ומוגדר. אני הורדתי את זה והנה זה תופס 2.5 ג'יגה מקום וזה מקובץ ב-7-Zip שזה כמו WinZip. בואו נתקין את ה-WinZip או 7-Zip. אני לוחץ 7-Zip Download, זאת תוכנה חינמית פתוחה. אני מחפש 64 ביט MSI ומוריד את זה, את הגרסה האחרונה. Next, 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 next. על הכל לחצתי next. סיימנו להתקין. עכשיו אחרי סיום ההתקנה יש לנו right click. למה הוא לא פתח לי את זה? לא יודע למה. אני לחץ יתחל, 7-Zip, הנה פה. לוחצים מתחל כאן למטה. 7-Zip Manager. ב-7-Zip Manager אנחנו צריכים ללכת לתיקיית Downloads. See Users. היוזר שלי. Downloads. הנה הגענו לתיקייה שלנו כאן למעלה ואנחנו מחפשים 7-Zip, זאת המכונה של VMware, אתם רואים כתוב פה VMware, ואנחנו עושים Extract. אנחנו יכולים להיכנס פנימה לתוך המכונה ולקחת את התיקייה הזאת ולחלץ אותה, פשוט נגרור אותה לפה. יופי, יש לנו פה תיקייה עם מכונה וירטואלית מוכנה, ככה היא נראית, בפנים יש הרבה קבצי VMDK. אתם רואים כל ה-VMDK האלו, זה הארדיסק המוכן שמחולק להרבה חתיכות של מכונה וירטואלית, כדי שיהיה קל להעתיק את זה, וקובץ VMX. זה קובץ ההגדרות של מכונה וירטואלית בתקן של VMware. אז מה אנחנו עושים? לוקחים את התיקייה הזאת, copy, הולכים לכאן, לתוכנת וירטואליזציה, ועושים Open a Virtual Machine, לפתוח מכונה וירטואלית מוכנה, זה כמו פייל Open. פותחים מכונה וירטואלית מוכנה, שימו לב, אנחנו לא עושים מכונה חדשה, אנחנו לא עושים New, אנחנו עושים Open. ופותחים את המכונה, הנה הקובץ VMX, זה מה שהיא חיפשה, יכלתי לעשות גם דאבל קליק על VMX, זה היה אותו דבר, הנה המכונה, ואנחנו עושים פשוט Power ומדליקים אותה. זהו, יש לנו קלי לינוקס מוכן. מה ההבדל? שלא היה צריך לעשות תהליך של התקנה. זה היתרון. מה החיסרון? החיסרון שההורדה הייתה 2.5 ג'יגה. בואו נראה שזה עובד ונבדוק שהדרייברים עובדים. עשיתי Enter. יופי, קלי עלה לנו. שימו לב, לא עברנו תהליך של התקנה, פשוט הבאנו מכונה מוכנה. הורדנו ישר הכל מוכן. חסכנו תהליך של התקנה. אז החסרונות שאין לנו התאמה לצרכים